שלום חברים. גם אתם שומעים את האזעקה? בואו ניכנס מהר לחדר המוגן. אני יודע שזה יכול להפחיד, והלב פועם חזק. תנשמו איתי נשימה עמוקה ולהוציא אוויר. אתם לא לבד, תזכרו, השם אוהב אותנו ושומר עלינו. במצרים ותסח, השם מציל אותנו מידי המצרים. בפורים, השם גם הציל אותנו מידי המן הרשע. בימי חנוכה, השם עזר לנו מול היוונים, וגם מול הרומאים. תמיד הוא שומר על עם ישראל. אז בחדר המוגן אפשר לעצום עיניים, לומר תהילים ולחשוב שהשם שומר עלינו. למה לא תשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי?